סיבה לא נודע יש לפעמים שנסתר הדבר יש דברים נסתרים לא נביא לא נדע נעשה גם דברים שנראים בלי סיבה לא צריך כל דבר לחקור תודה רבה ליוסי יוסף על הקלידים, משה דמיגיאן על הכינור וחובב והלל על הדרבוקה. אנחנו עוד נמשיך ונתבשם מהצלילים הנהדרים שלכם. תודה רבה, מגיע להם בהחלט בחיאות כפיים. אנחנו בשעה טובה בפרשת בעלותך. הפרשה שלנו מתחילה במסע במדבר סיני באופן רשמי. ואז, איך נאמר בעדינות, מתחילים העניינים להסתבך. בני ישראל מתלוננים על הקשיים שבדרך, על החוסר בבשר. מרים מדברת על משה ועל פניו הכל נראה כמו בלגן אחד גדול. מה היה שם בעצם? איך ייתכן שבני ישראל שראו כל כך הרבה ניסים, לא מכבר, מתלוננים בלי סוף והיו לנו עם? האם זה אומר לנו משהו על טבענו, על עצמנו? האם גם אנחנו קצת כאלה בכל מיני מצבים בחיים, ככה עדיין רואים ניסים ועדיין מתלוננים? ומה אפשר ללמוד מזה על היום-יום שלנו? יש בהחלט הרבה הרבה מאוד על מה לדבר על התוכנית שלנו. אז אנחנו נאמר שלום לרב אליהו אסוס, כרגיל רב התוכנית שלנו, לטל סמל, מנכ"ל תכשיטי סמל, לזמר, איך אפשר עוד לכנות אותו? אולי רק נגיד ציון גולן, זה אומר הכל. לרב אייל ישראל שטרן ליב, תודה רבה שאתה יושב לידי התוכנית הזאת. שמח. זהו, ואנחנו בפרשה שלנו, יש לנו מצווה להבדיל ולהקדיש את הלוויים לעבודת השם בלבד. אז לפני שניכנס לנושא שהתחלנו איתו בפתיחת התוכנית, אז אני רוצה בדיוק להבין מה המקום של הלוויים בעם ישראל, ומי יכול עוד לענות לנו על שאלות כאלו אם לא הרב אסוס. יישר כוח. עם ישראל כולם קדושים. התורה אומרת, קדוש ברוך הוא, קורא לעם ישראל ממלכת כהנים וגוי קדוש. כולם, כל עם ישראל כולם קדושים. אז מה באמת מיוחד בלוויים? אז כמו בכל ממלכה, יש את לגיונו של מלך. יש את האנשים הכי קרובים למלך, שמשמשים את המלך. אבל להבדיל מכל ממלכה אחרת,
שהליגיון של המלך זה אנשים שפרושים מן הציבור, לא מתייחסים כל כך לעם הפשוט. אצל הלוויים זה בדיוק להפך. הלוויים הם אנשים שבטלים לעם ישראל. הם כל מה שקדוש ברוך הוא בחר בהם. בגלל זה שהם לא עבדו בעגל, אז הוא בחר בהם, אבל בגלל שהם היו בטלים לעם ישראל. מאיפה אנחנו יודעים את זה? יש פסוק מאוד מעניין בפרשה שלנו. ואתנה את הלוויים נתונים לאהרון ולבניו מתוך בני ישראל, לעבוד את עבודת בני ישראל באוהל מועד, ולחפר על בני ישראל, ולא יהיה בבני ישראל נגף, בגשת בני ישראל אל הקודש. כולם שמו לב שהמילים בני ישראל, בני ישראל, באותו פסוק, 5 פעמים, בשביל מה? אומר רש"י, 5 פעמים נאמר, למה? להודיע חיבתן שנכפלו אזכרותיהן במקרא אחד, כמניין 5 חומשי תורה. זאת אומרת, עם ישראל כולו, בשביל הקדוש ברוך הוא, זה כמו 5 חומשי תורה. שואל השפת אמת, שאלה כל כך יפה, למה דווקא פה? למה בפרשה שלנו, מה אי אפשר להגיד את זה ביציאת מצרים, אולי במתן תורה, לחדש לנו שעם ישראל כמו 5 חומשי תורה? אומר השפת אמת, בפרשה הזאת, שהקדוש ברוך הוא כאילו לוקח את הלוויים להיות החשובים ביותר, והיו לי הלוויים, שעם ישראל לא ירגישו חץ ושלום, פשוטים יותר, מה פתאום? בחרו דווקא אותם? אומר להם, הקדוש ברוך הוא, כולכם קדושים, אתם בשבילי כמו 5 חומשי תורה. אבל בני לוי היו הכי בטלים לעם ישראל. נאמר עליהם לחפר על בני ישראל, בשביל בני ישראל, הכל בשביל עם ישראל. זה לוויים. ורואים את זה אצל כל יהודי. אצל כל יהודי שרוצה להיות כזה, יכול להיות כזה. הרמב״ם אומר שלא רק שבט לוי בלבד, אלא כל איש ואיש מישראל שנדבו ליבו רוחו. כך אומר הרמב״ם בסוף הלכות שמיטה ויובל, בהלכה האחרונה. הרי אותו אדם נתקדש קודש קודשים, והוא מחלק השם. רואים את זה אצל כל גדולי ישראל. כמה שהם ענקיים, כמה שהם גדולים בעם ישראל, אבל הביטול שלהם לעם ישראל. אתה רואה יהודי פשוט שצריך טובה קטנה, הוא ישר בשבילו. הייתה, בסיפור אחד קטן, יש אלפי סיפורים, הייתה אישה אחת שהתקשרה לבית של רבי משה פיינשטיין. אחרי שהיא נפטרה, אחרי שנפטר רבי משה פיינשטיין, התקשרה אליו. אפשר לקבל את הרב? והבנים אומרים, מכילה, אבל הרב נפטר. והיא התחילה לבכות, אומרים לה, מה את בוכה, מה קרה? הרב היה עונה לי כל ערב שבת, מתי כניסת השבת? הייתי מתקשרת לרב משה פיינשטיין הגדול, לא שאלה בחושן משפט, לא שאלה בבשר בחלב, מתי נכנסת שבת? זה לוויים. כל אחד ואחד מעם ישראל שבטל לעם ישראל, שעושה למען עם ישראל, הקדוש ברוך הוא בוחר בו להיות לגיון של מלך. כמה שאתה מתוק והפירושים שלך מתוקים, הרב אסוס. מקשה זהב עד ירחה עד פרחה, מקשה היא כמראה אשר הראה השם את משה. כן, יעשה את המנורה. לצורך ההבנה של הדבר, יושב איתנו טל סמל, מנכ״ל תכשיטי סמל, אשר יספר לנו את המשמעות של להכין תכשיט מזהב טהור ביציקה אחת. איך אפשר להכין, איך מכינים דבר כזה, מקשה אחת? גם היום להכין גודל כזה של המנורה, גם היום זה קשה מאוד לעשות את זה. אולי להסביר לצופים מה זה גודל המנורה, מה זה נקרא גודל המנורה? רש"י מפרש י"ח טפחים. י"ח טפחים, שזה אומר? משהו כמו 1.5 מטר. 1.5 מטר. 1.5 מטר גודל, משקל כזה של יציקה, היום טבעות זה 1.5 סנטימטר שאנחנו עושים טבעות. ואומרים שבאמת, היה שם את משה רבנו ואת השם יתברך שהוא עזר בתהליך הזה, אבל אם להיום, אנחנו רואים בהפטרה גם ששלמה המלך הוא גם עושה את זה, ואם להיום היינו צריכים להכין מקשה אחת, אז כנראה עוד הפעם היו צריכים לקחת איזה 2 סדעים ולחצור בפנים ולחמם. נקודת ההתכה של זהב היא משהו כמו 1100 מעלות. אבל וואו. בשביל לשפוך את הזהב מבפנים, את צריך להביא אותו ל-1400 מעלות. כי מה שנקרא, ששמים את הזהב לתוך המערכת שהכינו מראש, את צריך לחמם אותו, וזה שם היו כנראה, היה בצלאל בן אורי, עלייה בן אחי שמח, כל בטח, שם היו גאונים גדולים, שהיום אפילו שאני התייעצתי גם עם יוצקים, באמת בעלי שם בתחום, הם גם, כאילו, אמרתי, אני צריך להכין כזה דבר, מנורה ומטר וחצי גובה,
גם לקח להם הרבה זמן לחשוב איך, אז לפני 4,000 שנה... זהו. זה יוקרתי יותר? מה, אם אני יוצק את זה במקשה אחת? קודם כל, מקשה אחת אין חיבורים, אין הלחמות. אין, היום הרבה, גם לקוחות שלי, מבקשים ממני שאתה בא, במקום שנתחיל לעשות מידות, באמת שתהיה גם יציקה אחת, מקשה אחת. ועושים את זה ככה, אבל שזה בגודל קטן, אז יש כזה גומי, שבפנים הגומי, כמו פלסטלינה כזה, הם פשוט יוצקים לשם סוג של שעבה, השעבה מוציאה סוג של טבעת, או כל מה שהמחשב היום, הכל מחשבים היום. כן. ושמים את זה על עץ שעבה, העץ הזה נכנס לתנור, יוצקים עליו את הזהב, וזה פשוט יוצא... כמובן שאחרי זה יש לנקות הזהב. זאת אומרת שלכל, שאני חושב עכשיו על, על, על אפייה, אז יש, יש תבניות, כן. מגדלים שונים. ככה זה בטבעות, או כן. שאתה פשוט יוצר לטבעת מסוימת, תבנית מסוימת? כל טבעת יש לה את הגומי, את התבנית שלה. זה שתי גומיות כאלה שמתחברות, שבאמצע בעצם יש את הטבעת בסוג ש... והם יוצקים את הזהב לתוך, ה, לתוך הפלסטלינה הזאת, ויוצא גם, יוצא שעבה, והשעבה הזאת הופכת בסופו של דבר לטבעת. היום זה הכל כמובן מחשבים, זה תוכנת ריינו, כן. הכל היום בתלת מימד. זה... זאת אומרת, אתם יוצרים כאילו כל זמן מסוים תבניות שונות, או שזה תבניות שאתה יכול לקנות אותן מהיום ולעבוד איתן 30 שנה קדימה? א', אפשר לעבוד גם 30 שנה קדימה, אבל מה שקורה היום, שכל יום יש טבעות חדשות ויש דברים חדשים, וכל יום יוצרים משהו חדש, אז או שאנחנו עושים כבר הכל ישר ממוחשב, או שאנחנו באמת, הבת שהיא באמת נחשבת את הבת מובילה, אז אנחנו לוקחים את הגומי הזה, ואנחנו יכולים לעבוד איתו גם שנתיים. עכשיו אם אני דוגמה, עכשיו דוגמה, אני חשבתי על רעיון של טבעת, ואני רוצה שתעצב לי את הטבעת המסוימת הזאת. אתה צריך ליצור תבנית מסוימת, או שזה, אתה יכול על תבנית קיימת לייצר את אותה טבעת? היום, מאז משהו כמו 20 שנה שהמציאו תוכנת ריינו. תוכנת ריינו זה כבר, לוקחים תמונה, כל תמונה שאתה נותן, יש אנשים שהם מומחים רק בריינו, הם יכולים לא להבין בזהב וביהלומים כלום, אבל בריינו הם מומחים, לוקחים את התמונה. מה זה ריינו? ריינו זה תוכנה במחשב שהיא ככה, היא משחקת בתלת, מעמידה לך בעצם, הוא לוקח את התמונה, והוא מביא אותה אחד על אחד, וגם אתה יכול לתת שיפורים, ברגע שזה מושלם, זה ישר יש מכונת הדפסה, זה עובר למכונת הדפסה, היא מדפיסה בעצם את מה שראינו במחשב בשעבה. ממש שעבה, את השעבה הזאת יש כמו עמוד כזה, זה נקרא עץ יציקה, מלחימים, אתה רואה על עץ אחד יכול להיות אולי 300 טבעות, זה נכנס לתנור, אז אתה, מה אתה רוצה, זהב אדום, זהב לבן, 18-14 קראט, ופשוט יוצא הטבעת. זאת אומרת, עכשיו לכל הנשים הצדקניות שצופות בנו, אם הן מביאות לך רעיון של טבעת שהם יצרו וחשבו היום, לעצמם, אתה מייצר להם. היום אנחנו עובדים רק בעצם דברים כאלה, כולם באים עם תמונות, כולם באים לדוגמה אישית, כל אחד יש לה את העניין שלה, איך שהיא רוצה. זה, היום זה, התחום עבר באמת מאז הריינו, באמת הוא עבר כמה שלבים קדימה. טוב, אנחנו נדבר עוד על הסכומים. איתנו בתוכנית זה באמת כבוד גדול. קודם כל, תודה בכלל שאתם איתנו בתוכנית, לכל אחד ואחד מכם. זה ממש... איתנו בתוכנית, אני פתחתי ואמרתי ציון גולן, כי... מה עוד אפשר להוסיף? גדול מזמר שמו. גדול מזמר שמו. אני זוכר ביותי ילד, ראיתי טלוויזיה בשחור לבן, כי מדומני זה היה במוצאי שבת, אני לא יודע אפילו איזה תוכנית זו הייתה, שחור לבן לגמרי, לא שלנו היה שחור לבן ולשכנים בצבע, שחור לבן. ואני ראיתי שם את ציון גולן שר, ולא הבנתי מה הוא שר בתור ילד. ואז שאלתי מי זה, אז אמרו לי זה מלך תימן. זה מה שאני זוכר. הציון היקר, אנחנו, אני מספר לצופים שאנחנו נפגשים כמעט מדי חודש, ככה באירועים שונים. זה חבר השותף שלנו. כן, אצל אביחלה, כפה. ואני בכל פעם שאני שומע אותך, אני אומר, בן פורת יוסף. בלי עין הרע. אני נפגשתי עם ציון באקראי, באיזשהו אירוע, לא ידעתי שהוא נמצא שם, ונפגשנו בחנייה, ואמרת, אני חייב להראות לך, הוצאתי את המכשיר פלאפון שלי, ואמרת, תראה על חם. בוא תראה את הפלייליסט שלי, מה אני שומע. ואז הוא רואה את עצמו, ציון, ציון, ציון. ציון, אנחנו בתוכנית עונג שבת. לך, ציון גולן, מה אומרת שבת? האמת היא, בעקבות העיסוק שלי כזמר, מי כמוך יודע, אני בעזרת השם עסוק כל השבוע כמעט,
יום השישי זה יום של כל הסידורים, העזרה לאישה וההכנות לשבת. אתה מבשל בעצמך? לא. זה אחד הדברים שאשתי הייתה מאוד רוצה. זהו, מתארגנים לשבת, וכמובן כל המשפחה מתארגנים, באים אליי בדרך כלל הילדים עם הנכדים, ועושים ערב שבת ממש. ג'עלה. עם כל הקדושה והשירה, כן, עם הג'עלה, כמו שנקרא. דם הזה ג'עלה, תקרובת. אפריטיף. ג'אלה. זאת אומרת, השירי דיו נמצאים על השולחן ושרים, כאילו כמו שאנחנו מכירים בתים תימנים. שירי שבת, כן. וזהו, ברוך השם, אנחנו ממש מחכים ליום הזה כמו... זה דבר הכי, המתנה הכי גדולה שקיבלנו מהקדוש ברוך הוא. נכון, נכון. יום השבת. זאת אומרת שיושבים אצלך בבית ושומעים את ציון גולן ככה בהופעה מלאה, או שאתה... גם הם, גם הם, חלק ממני. גם הילדים והנכדים כבר למדו. איזה יופי. ממש הם אוהבים את השירה התימנית. למדו ממך כמובן. כן, ברוך השם. יפה מאוד, יפה מאוד. תשאיר לנו, ציון. באהבה. אני אמרתי לפני שעשינו פה את ההכנות לתוכנית, שמבחינתי... כל משך ההכנות הייתי מבקש מציון רק את השיר. אנחנו מתארגנים, את השיר. חבוד. היה לתכן, נקדיש אותו על... ציון גולן. מדהים, מדהים, איזה כיף. אגב, אני לוי. אה, ואיך? דיבר על הלוויים, כן, אז יש לנו סיכוי להיפגש בבית המקדש. בעזרת השם. וממנו צריך איזו שרשרת יפה לאישה. טבעת. איזה יופי, זה חידות, לא ידעתי את זה. יפה, מדהים. בן פורת יוסף. הרב אייל שטרנליב יושב ככה סמוך אליי, אנחנו פרשת בעלותך. תעלה הסיפור לכבוד הפרשה. סיפור לכבוד שבת קודש, אין כמו סיפור, זה מחבר את כל עם ישראל, זה מהקטן ועד הגדול. לפני 150 שנה, העיירה פשיסחה, היה אחד מהאדמו"רים הגדולים בפולין, היה יהודי הקדוש מפשיסחה. ובאותה עיירה היה חייט, פשוט. ומלאכתו ככה, עושה את מלאכתו נאמנה, פתאום הגיע איזה פריץ אחד לעיירה, עובר ליד, רואה את הסחורה, רואה את האומנות שלו, התלהב, אומר, זה חיית, הנה יש לו אומנים, זה חיית, אני רוצה שאתה תהיה החיית האישי שלי.
לקח אותו אליו לארמון שלו, שם אותו ליד באיזה בקתה, ומאז הוא נהיה החיית שלו. וכמו שהרב אמר, שמדרך כלל מי שמקבל כזה תפקיד, הוא יכול להתגאות. ולצערנו, אותו חיית, לאט לאט התחיל להתרחק מהחברים שלו, התחיל להתרחק מהיהדות, התחיל להתגאות. פעם אחת הגיע החיית, אותו פריץ, אמר, הבאתי לך בד מפריז, בד ממש ככה משובח, יקר מאוד, אני רוצה שאתה תעשה לי חליפה. אבל שתהיה חליפה, אנחנו אומרים, בסט, הכי טובה שיש. טוב, החיית הכין, איכשהו מכיר את הטעם של הפריץ, מביא לפריץ, חיכה למחמאה, מתחיל לצרוח עליו, מה אתה מתעלל בי, הרסת לי את הבד, תעוף מפה, ואל תחזור חזרה, עד שאתה לא משלם את הבד היקר הזה שהשקעתי בו. וואי וואי, הוא ברח משם כל עוד נפשו בו, מה קרה? לאיפה הוא ברח? לרב הקדוש רבי רחמיאל, הוא היה הבן של היהודי הקדוש מפשיסחה. הוא אומר לו, הרב הקדוש, מה קרה? מה עשיתי? מה אני יכול לעשות עכשיו? איפה יש לי כסף להחזיר לו? מסתכל הרב על החליפה, מסתכל טוב טוב, עוצם את העיניים, אומר לו, תשמע, אתה עכשיו מוציא את כל התפרים, הכל, מההתחלה ועד הסוף, את כל התפרים של החליפה, הופך את זה חזרה לבד רגיל, ותופר את אותה חליפה בדיוק, אל תשנה כלום, אותה חליפה, ותחזור חזרה לפריץ עם החליפה. רק חסיד אמיתי יכול להעיז לעשות כזה דבר, לחזור עם אותה חליפה. טוב, אבל הוא היה חסיד אמיתי. בא, הוציא את כל התפרים, כל תפר ותפר שהוא מוציא, הוא בוכה, ריבונו של עולם, מה אני אעשה, יש לי אישה וילדים. אחרי זה הוא מתחיל לתפור את החליפה מחדש, בוכה, דמעות, על כל תפר דמעה. ריבונו של עולם, בבקשה, שתקובל חליפתי ברצון לפני הפריץ, בורא עולם, ככה בוכה, בוכה. מביא חזרה את החליפה לפריץ, הפריץ שם את החליפה, אור עיניו, וואו, זו החליפה הכי מדהימה שראיתי בחיים, איזה יפה, בדיוק עליי כמו כפפה ליד, אני משלם לך כפול, תודה רבה. טוב, חוזר חזרה לרבו, אומר לו, מה קורה פה? איך זה יכול להיות אותה חליפה בדיוק? אומר לו, תשמע, אתה, עם הזמן שהיית חיית של הפריץ, התחלת להתגאות, ואתה יודע, הגאווה, יש לה ריח לא טוב, ריח מסריח, ריח לא טוב. ועכשיו אתה באת, ניגשת לעבוד על החליפה הזאת, ואת כל הריח הזה בידיים שלך של הגאווה, הכנסת לתוך החליפה. ואת זה הפריץ הריח. הוא לא מסוגל, זה דחה אותו, הוא פשוט כעס עליך. אבל לאחר מכן, שנשבר לבך, והבנת שאתה לא בעל הבית, יש בעל הבית, ואתה יהודי פשוט, והתחלת להיות בענווה, איזה ריח טוב יש לענווה, כשהגשת לו את החליפה, הוא ריח כזה ריח של גן עדן. אז הוא אהב את זה מאוד. בפרשה שלנו, ואיש משה, הוא ענב מכל האדם על השאר על פני האדמה. זה המנהיג שלנו. המנהיג שלנו זה בעל ענווה, כמו שהרב אמר, שעם הענווה שלו הוא יודע לרדת לעם, הוא יודע להתחבר לכל אחד ואחד, ואנחנו צריכים הדבר הזה להתפלל להשם שנזכה לענווה, כי זה הריח הכי טוב, וזה הסוד לשלום בית, זה הסוד לחינוך ילדים, זה הסוד לקרבת השם, זה הסוד לברכה ולשפע. השם יזכה אותנו לענווה, נתפלא על זה. אמן. מדהים כרגיל. ציון, אתה יודע שסיפרנו לחובה וילל הדרבוקיסט של התוכנית, שאתה מגיע, היית צריך לראות את החיוך שלו. איזה, אם לא היה לו אוזניים, סוף החיוך היה נפגש פה. אני רוצה לספר לך סיפור, הייתי באחד המושבים התימנים באיזה שבת, וטרחתי אצל אנשים נפלאים, משפחת תימנית, אנשים יוצאים מן הכלל. ואז בשבת בבוקר רציתי לכבד אותם בעלייה לספר תורה. ואז את העלייה הראשונה שמכרו, מישהו אמר 10 שקלים כנראה, ואמרתי 20, אני, אתה יודע, מנסה להרשים את בית הכנסת, 25 שקלים, 30 שקלים. ואז להפתעתי, אני החזקתי בסכום המרבי הגבוה, ואז הגבאי שמוכר את המצוות אומר, יזכה נודב. אמרתי, זה היה תמוע לי מאוד, אבל לא הבאתי, אבל אוקיי. אז עלייה שנייה, כן, אז עלייה שנייה, שוב פעם, אתה יודע, אני מתחרה איתו, 10, 20, 30, 40, ועוד פעם לא מסתכל עליו, אומר לי, סגן עודב. אני אמרתי, תקשיב, זה באמת תמוע, כאילו, זה הזוי. כאילו, הוא לא מסתכל עליי, הוא שומע אותי, ועובדה שהתחרות, עלייה שלישית ורביעית וכמה,
בסוף המחירה אני ניגש לחבר שלהם, תגיד לי, מה קורה פה? אני מציע פה סכומים, זה 40 שקל, 50 שקל, והוא כל פעם אומר לי, נזכה נודב, נזכה. הוא אומר לי, כל העליות אתה קנית אותן, נזכה נודב. חבר שלך כולם יחד, כמה זה שם. בקיצור, זה היה הסיפור באותה שבת בבית הכנסת. ציון, אני עדיין רוצה לשמוע, קודם כל, שאמרתי שלא לנו זמר תימני, ובטח לא בסדר גודל הזה, אז מיד אמרו לי, אין זמר כזה, אז לא צריך לספר לנו. אבל באמת, איך שבת אצלך נראית? זאת אומרת, שאתם יושבים עכשיו, אני רוצה לספר לצופים קצת יותר, אנחנו דיברנו על דיואן, רבי שלום שבזי. תספר לנו קצת. דיואן זה ריכוז של שירי שבזי בעיקר. יש עוד שירים של, זה, של משוררים אחרים, אבל בעיקר רבי שלום שבזי. ויש לי בבית איזה 10 דיואנים. אני מחלק אותם לנכדים. אנחנו שרים שירי שבת, כולם שרים באותו קול, באותה נעימה. זה ממש, אתה מרגיש אווירה, ממש מרגיש אווירה אלוהית בבית. זה ממש עושה לי את ה... לא יודע, זה החיים שלי. הילדים והנכדים והאישה ושירי שבת ושבח לקדוש ברוך הוא. וכמובן מסביב השולחן, האישה מהילדים, ג'עלה וכל... מה זה ג'עלה? ג'עלה זה תקרובת שמורכבת מסומסום, מגרעינים, ועוד בוטנים ושקדים, תקרובת שזה מעורבב יחד. יש גם כמובן קצת משקי עדין של... מחיה, נקרא, הרגי. אבל אני לא כזה שוטר, אבל טיפה ככה בשביל האווירה, וברוך השם אנחנו ממש... זה, איך אומרים, הלב, לב המשפחה, השמחה, החיבור, הגיבוש. יפה, יפה. ערב שבת, קודש, לשם. אפשר לשמוע שיר מהשירי שבת שאתם שרים? אפשר, בוא נעשה. יוסי, שמע אל סול.
הצטרף אלינו הרב מרדכי לוי, שעוד נשמע את הרב בעזרת השם בהמשך התוכנית. ואליך הרב הסוס, יש לנו לא מעט תלונות הפרשה הזאת. מה... ואילונו העם. ואילונו העם. מה קרה לעם ישראל, כאלה תלונות? יש שלושה סוגים של אנשים שמתלוננים. מי שמתבונן טוב, הפסוקים רואה. יש ויהי העם כמתעוננים. לאחר מכן יש את האספסוף אשר בקרבו התאהבו תאווה. ואחר כך כתוב, וישובו ויבכו גם בני ישראל. אז יש את העם, יש את האספסוף ויש את בני ישראל. מה זה העם? אומר רש"י, העם אלו הרשעים. למה הם נקראו העם? כתוב המפרשים לשון גחלים עוממות. אין להם התלהבות בעשיית המצוות, לכן הם נקראים העם. זה הרשעים. מי זה האספסוף? אומר רש"י, זה הערב רב שנאסף עם עם ישראל בצאתם ממצרים, ואחר כך גם כן בני ישראל בוכים ביחד. אז מה היה פה בעצם התלונה? אז אצל העם כתוב שהם היו מתעוננים, ואצל האספסוף הם התאהבו תאווה, ועם ישראל בכה שהם רוצים גם כן דגים בחינם, כמו שהיה להם במצרים. זכרנו את הדגה. אשר אכלנו במצרים חינם. אז יש פה באמת שלושה סוגים של אנשים. אבל המכנה המשותף בין כולם, אומר הרמב"ן דבר נפלא מאוד, שזה יסביר לנו מה רע בכל התלונה הזאת. מה אתה רוצה? בן אדם מתלונן, חסר לו משהו. הרמב"ן אומר, היו מדברים במר נפשם, והיה רע בעיני השם, שהיה להם ללכת אחריו בשמחה וטוב לבב מרוב כל טובה אשר נתן להם. עם ישראל מקבלים את כל השפע שיכול להיות בעולם. מן יורד כל בוקר. מים הולכים איתם במדבר, ענני כבוד, הכל שפע, ברכה, בלי סוף. יש את האלה שתמיד מסתכלים על מה חסר, מה דפוק לי, למה צריך ללכת הרבה, למה צריך ללכת כל כך הרבה עד ארץ ישראל, למה חסר לי את זה. ובכלל, שבני ישראל בוכים על דגים בחינם, כמו שהיה במצרים, שואל רש"י על המקום, איזה חינם? מי קיבל דגים בחינם במצרים? אתם מכירים עבד שקיבל במצרים חינם? אפילו קש ותבן לא ניתן להם. דגים היו מקבלים, קישויים, אבטיחים, על מה מדובר? אומר רש"י, חינם מן המצוות. זה היה הבעיה. למה? במן היה ספר מוסר. ספר מוסר הכי מפחיד שיש. כולם היו רואים מה המצב של כל יהודי ויהודי. אם אתה צדיק, יורד לך ליד הבית. לא הכי בסדר, צריך ללכת רחוב קדימה. לא בסדר, צריך ללכת עד סוף העיר, עד סוף המחנה בשביל לקבץ את האוכל שלך. אם כולם מסתכלים, אומרים, מה קרה, אדוני? למה אתה הולך עד לשם בשביל לקחת את האוכל? אתה עושה חטאתי, עביתי, פשעתי, ולמחרת הלחם ירד מול הבית. זה היה ספר מוסר נורא והיום. עם ישראל אומרים, אין לנו כוח לדבר הזה. רוצים משהו בחינם, מה חינם? חינם מן המצוות. תביא קישואים, תביא דגים, תביא את הדברים האלה. זה הייתה התלונה. אבל בעיקר, הדבר הזה שמסתכלים על הדבר שחסר, מה לא טוב לי, במקום להסתכל על הדבר שיש. איך אמר פעם רבי יעקב גלינסקי, אמר דבר יפה מאוד. למה הילדים כל כך שמחים? ילד תמיד שמח. ילד מבסוט, כיף לו, הכל בסדר. מה קרה? אומר רבי יעקב גלינסקי, שתמיד אומרים שתמיד צריך להסתכל על החצי כוס המלאה. אנחנו מסתכלים על החצי כוס הריקה, לכן מתלוננים. הילדים, בגלל שהם נמוכים, הם רואים רק את החצי כוס המלא. לכן הם כל הזמן שמחים, זה בשביל לסבר לנו את האוזן. אבל כמה צריכים ללמוד מכאן שצריכים לראות את השפע ואת הטוב שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, ולא חס וחלילה להתמקד בחסר ומה שאין. יפה ומרתק. אליך טל, אני הבנתי שהחיבור שלך לשבת הוא... זאת אומרת, יש לך חיבור מיוחד לשבת, נכון? קודם כל, אני... עד גיל 36 הייתי חילוני, בא ממשפחה חילונית. לא חושב שזכיתי להיות בבית כנסת ביום שישי בערב, נגיד עד גיל 36-7. וכשזה קורה לך בגיל כזה, שאתה כבר נשוי עם שלושה ילדים, וואו. אז כל דבר אתה מתלהב ממנו, אתה נהנה ממנו. והיום השבת אצלי, כל השבוע אני עובד, אני באמת, איך שומעים, מתעסק באבלי העולם הזה, אבל כשמגיע השבת, יודעים אצלי כולם, אני משנה הופעה, ציציות בחוץ, כיפה לבנה, חולצה לבנה תמיד, הולך לבית כנסת, אוהב את זה, אני מאוהב במה שגיליתי, בעולם החדש הזה שגיליתי, ובמיוחד גם בפרשת בעלותך, שזה פרשה שהיא גם
תמיד נקשרתי אליה כי היא המקצוע, הזהב, כל העניין הזה, כל הדברים של הבית המקדש. ראיתי גם בספרו סודו של הרבי, על הרבי מלובביץ', הוא מעיד בכלל שהוא את כל הבינה, את כל המערכת הזאת של בתי חב"ד בעולם, הוא גילה את זה מפרשת בעלותך. שהרי הפרשה נגד בעלותך, אבל כאילו שואלים, אישה מדליקה נרות בשבת, היא לא מעלה נרות בשבת. נכון. אז רש"י מפרש שהשלבת עולה מאליה, ברגע שאתה מדליק את השלבת והיא עולה מאליה באופן עצמאי, אז קיימת את בעצם מצוות הדלקת הנר. ועד אז הכל היה או דיקטטורה או היררכיה, כמו שיתרו גילה לנו את השרי השרות, ואז שהיה צריך לשים בתי חב"ד בכל העולם, והוא ראה את זה, הוא החליט שהשליחים שלו בכל העולם בעצם יפעלו כמו בעלותך, בצורה עצמאית, בלי ראש. כל אחד, הוא ילך, הוא יהיה בסין, הוא יהיה סין, הוא יהיה כל אחד מתנהל, הולכים זוגות, זוגות, מגיעים, והוא הבין שברגע שהם יהיו בלי ראש, הם לא צריכים את הראש להתנהל, אז הם גם אחרי עוד 100 שלום, הם ידליקו כבר אחד את השני. ושבאו אליו ואמרו לו, הרבי, תשמע, אני, באים לי מרוקאים, באים לי אשכנזים, טריפולים, מה כל אחד יגיד לי, אני רוצה ככה, אני רוצה ככה? אז הרבי אמר לו, תהיה גמיש. אמר לו, הרבי, אתה תמיד תהיה מוכן למחול הכבוד שלך לפעמים, להתכופף לכיוון הספר תורה, אבל לעולם אתה לא תכופף את הספר תורה אליך. ואבא, אנחנו רואים, מאז הסתלקותו של הרבי, 700 בתי חב"ד, היום זה כבר 3,500, והאור הזה של היהדות, זה הולך ומדליק אחד את השני, וזה נדלק בכל העולם. וברוך השם, שבת זה התוועדויות, אנחנו חושבים אצלנו בבית כנסת. אני גיליתי הרבה דברים, גיליתי התוועדויות, גיליתי את כל ה... אני בניתוק מוחלט. שבת, היום אני לא מסתכל אפילו אם אני הולך ברחוב, ואני רואה עיתון זרוק על הרצפה, אני לא מעיז להסתכל אפילו על, על, על העיתון מה אומר, בשביל שלא... הרבה אנשים שאני יושב איתם הרבה, תראו, רואים אותי אנשים שהיו רגעים לראות אותי חילוני. ואז אמרו לי, תשמע, יש את האלה, כל הכבוד, כל הכבוד. אבל, אבל כל הכבוד להם. אני אומר להם, תשמע, אני נסעתי באוטו סוברו איתך כל החיים. אני לפני 10 שנים עליתי על מרצדס. אני צריך להגיד לך כל הכבוד לך, שאתה נוהג עדיין בסוברו, ואומר לי כל הכבוד, שאני בשנייה יכול להוריד, לחזור איתך על השבת. זה דבר מופלא, שבת היום זה מרכז החיים שלי, זה הנאה שלי. אני כל שבת אני מתרגש כמו... וברוך השם, אולי בגלל שזכיתי לחזור בתשובה בגיל מאוחר, אני באמת, אני חווה את הריגוש הזה. כל פעם מחדש. כשאתה דיברת על זהב, אני ראיתי ניצנוץ בעיניים שלך, אבל עכשיו שאתה מדבר על שבת, אני רואה את האור הגדול בעלותך, מה עולה ויוצא ממך. וזה בהחלט, אני בטוח שזה ירגש מאוד את הצופים. בפרט מה שאתה מספר על ההתוועדויות, אני באופן אישי מאוד קרוב לחב"ד, דרך הרב יורם אברג'ל, זכר צדיק וקדוש לברכה, תמיד אהבתי את חב"ד, אבל מאז הרב נקשרתי עוד יותר, ויש לי גם שיר על הרבי מלובביץ'. שרנו אותו באחד התוכניות, אתה מוזמן לשמוע. עוד נשוב ונשמע, אבל מרגש מאוד ומרתק מאוד. והלוואי ונצליח לאהוב. גם ציון דיבר בחום גדול על השבת, ואתה רואה, שאתה שומע עוד פעם, כולם שבת, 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 אבל כשאתה שומע את ההווי של היהודי בשבת, ואיך הוא מקבל את השבת אצלו, ואיך הוא חי ונושם את השבת אצלו, זה תמיד... את זה צריך לבנות, זה אין שבלונה, להכין שבת. נכון מאוד, נכון מאוד, נכון מאוד. הרב מרדכי היקר, אתה בכל פעם מגיע לנו, בכל שבוע, ותמיד אני חושב שאולי נגמרו החידושים, כי כבר דיברנו על הכל, ותמיד יש לך מה לחדש. כמובן, אין בית מדרש ללא חידוש, ואין עונג שבת, תוכנית כל כך יפהפייה, בלי חידושים, ברוך השם. ראשית, כל פעם הפאנל פה ממש מחדש, מרתק ומלהיב, והוא דיבר קודם על שבת, אז אני רוצה לסמר אותך, רבי יובל. אנחנו מקבלים פה, אין לכם מושג, המון מיילים, מהארץ ומהעולם, על התוכנית הזאת שהיא עושה לאנשים את הסוף שבוע הכנה לשבת. ואני חייב להקריא פה פשוט מייל מרגש שקיבלנו, וזה יחמם את הלב גם לצופים היקרים, גם לכל הפאנל פה, בפרט לרבי יובל שמשקיע רבות להכין את התוכנית הזאת, זה לא פשוט. אז אני אקריא לכם. שלום רב לערוץ הידברות המיוחד והנכבד. אני צופה הרבה באתר שלכם, ואני נהנית ומתחזקת מכל השיעורים הנפלאים והמאלפים. אני שמחה ומחכה להרצאות שמכינות אותי לקראת החגים והשבתות ומכניסות אותי לאווירה ומצב רוח מרומם
הוא מתאים לזמנים האלה. אני רוצה לפרט שאני כל השבוע מחכה לתוכנית עונג שבת. וואו. ואני נהנית ממנה כל שבוע מחדש. האיכות מצוינת, התוכן מעניין ומחכים, המוזיקה פשוט מענגת. ורואים את ההשקעה והמאמץ שנעשה כדי לשדר תוכנית מוצלחת ומגוונת כל שבוע לכבוד השבת. אני אישית צופה בתוכנית דווקא תוך כדי הכנות לשבת ביום שישי, וזה בהחלט משדרג לי את ההרגשה שיש בזמן של ההכנות, ובכל היום בכלל, עד לשבת עצמה. בינתיים אני נמצא דווקא בחול. גם בחול צופים בתוכנית הזאת כמובן. והתוכנית הזאת פשוט מחזקת אותי, וגורמת לי כיסופים אמיתיים לארץ. אני שמחה לפחות שאפשר לצפות בתוכנית גם מכאן, זאת אומרת מחוץ לארץ. אז באמת תודה וישר כוח לכל הצוות, לכל המשקיעים בתוכנית ובאתר, שיהיה לכם בהצלחה וסייעתא דשמיא בכל עבודת הקודש שלכם. זה בהחלט נחמה בשבילי לדעת שיש כזו פעילות מבורכת בעולם שממש מקרבת את העם מכל הבחינות, קרוב יותר לגאולה השלמה בעזרת השם. בהערכה רבה, תמר. ובכן, כמה זה... אז תמר צפה בנו עכשיו בעצם, ויודעת שאנחנו מקריאים מהמייל שלך, קראנו אותו פה בתוכנית, ותודה רבה לך, תודה רבה בכלל לכל הצופים. אז אני רוצה לומר עוד דבר, רבי יובל, אני לא מזמן הייתי בסמינר בצרפת, ואני רוצה לומר לך, אני הולך ברחוב שם, פתאום מישהו קרא לי, הרב מרדכי לוי, נבהלתי, בצרפת, מי מדבר בעברית? מה, אני לא זוכר ששמו תמונות שלי בבתי הכנסת, שאני צריך להגיע, איזה כנס גדול אמנם, אבל אני לא הייתי מרכז הכנס, גם הופעתי שם, אבל... אנחנו כל כך שמחים לראות אותך כל שבוע בתוכנית עונג שבת. אמרתי לו, מה אתה רציני? אתה יודע, בצרפת? הוא אומר, כן. רבי יובל טייב, אתה ברוך השם, שמך יצא בכל העולם, בפרט בצרפת גם, אוהבים אותו בכל העולם, כמו רבי ציון, שברוך השם. וממש כל כך זה שימח אותי שבצרפת יהודי הולך ברחוב ומזהה אותנו מהתוכנית הזאת, והנה הפקס הזה רק ממש עוד יותר מרגש. ואגב, אנחנו ברוך השם, בכל רחבי העולם, הידברות עושה סמינרים, בכל מקום ומקום שמגיעים, רואים ברוך השם המון יהודים מתקרבים לאבינו שבשמיים, כמו שאמר סמל, נכון? סמל. ידידנו היקר, שהוא סמל ודוגמה ליהודי, הוא אמר קודם, אגב, אני לא מסכים איתו, הייתי חילוני, אין כזה דבר. אין כזה מושג, אני לא אוהב לשמוע שאומרים יהודי חילוני, אין כזה דבר. כל יהודי הוא נשמה תורה, כל יהודי ודאי יש לו איזה מצווה שהוא עושה, כיבוד הורים, ואהבת לרעך כמוך, עוזר לאנשים. אין יהודי שיגיד, אני לא עושה שום מצווה, אין כזה דבר. יהודי שקשל. פשוט, פשוט, עליו, הפסוק היום הוא אומר על עצמו, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. כל השבוע אמנם הוא מתעסק עם זהב, אבל כשמגיע שבת, אין כמו השבת. ואני רוצה לסיים במשהו שקשור לפרשה, בכל זאת, פרשת בעלותך. עניינים רבים נאמרו בפרשה הזאת, אבל אחד המוטיבים, שם נאמר על משה רבנו, והאיש משה, ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. קודם פה דיברו על שבט לוי, שהוא גם זכה להתבטלות, רבי ציון. שיהיה בריא, אחד הזמרים שמצליח, מדוע? משום שבאמת יש לו ענווה. מישהו אחר בסדר גודל כמו, הוא היה מרגיש מי הוא ומה הוא, אבל הוא הענווה. כתוב שבאמת לענבים ייתן חן. אדם שהוא ענב, ברוך השם, גם יובל, כל אחד פה, כל הצוות פה, ברוך השם, מי שבאמת משפיל את עצמו, ענב, לא מתנסה יותר מדי, בורא עולם נותן לו חן וחסד ויש לו הצלחה תמיד. אז משה רבנו כתוב, האיש משה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. אז ידוע, הגמרא מביאה שהיו כמה שהתבטאו בצורה של ענבה. אברהם אבינו אמר, ואנוכי עפר ואפר. מי ענה לי כלום, עפר ואפר. דוד המלך אמר, ואנוכי תולעת ולא איש, תולעת קטנה. משה רבנו אמר, ואנחנו מה? אנחנו כלום. אז כתוב שמה שמשה רבנו אמר זה גדול יותר משניהם. מדוע? הרי שלושתם התבטאו בצורה של ענבה. למה משה רבנו זכה בתואר שהוא ענב מכל האדם אשר על פני האדמה? אלא אומרים, עפר ואפר, נכון, זה כלום. אבל עפר הוא שווה משהו. ניתן לעשות איתו משהו בעתיד, לבנות איתו בית, לעשות משהו עם עפר. אפר הוא כלום, הוא שרוף, אבל בעבר הוא היה משהו לפני ששרפו אותו. זאת אומרת, יש פה איזה עדיין, איזה שווי שהיה בעבר, שיהיה בעתיד. גם דוד המלך אמר, ואנוכי תולעת ולא איש. נכון, תולעת זה לא כלום. אבל תולעת יכולה להיכנס לגזע של ארז ולחרסם מצד לצד עד שהיא תפיל את הארז. אז יש לה בכל זאת את הכוח שלה. אבל לעומת זאת, מה אמר משה רבנו? ואנחנו מה? אני פשוט כלום, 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 אנחנו כלום. ממלא התבטלות, לא היה, לא הווה, לא יהיה, כלום, כלום. ולכן זה גם רמוז אגב במילה, והאיש משה ענב מכל האדם,
אדם זה ראשי תיבות, א', אברהם, ד', דוד, מ', משה. מתוך שלושתם, האיש משה הוא ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. ומשל קטן על הענבה, כמה אדם צריך לברוח מהגאווה, סיפרו על איזה נהג מסעית שנסע, היה נהג חדש, נסע בכביש איילון, והנה יש שם גשרים כל הזמן. ויש כתוב שם 4.5, 5.5, זה גובה מקסימלי. הוא לא יודע, כמה המסעית שלי, לא יודע, בטח נעבור. והנה למזלו הרע, המסעית הייתה בדיוק באותו הגובה של הגשר. איכשהו מגיע, פתאום הוא שומע, רעש כזה, מה קורה? והמסעית נתקעת ממש בבטון. אוי ואבוי, הוא יוצא החוצה, רואה, הוא נתקע פשוט בגג, זה ממש יושב על המסעית חזק. נסה לנסוע קדימה, לא מסוגל, רוורס, לא יכול. ואתם מכירים את הישראלים, מתחילים עכשיו לצפצף לו, פיפ, פיפ, קדימה, תיסע, אתה מעכב אותנו, רוצים להגיע לעבודה, אבל מה אתם רוצים? אני... והוא תקוע, מה לעשות? לא יכול, לא קדימה, לא אחורה. טוב, מזמין גרר, מגיע גרר, הגרר מנסה גם לגרור אותו, אבל לא הולך, אי אפשר. וכל אחד מסתובב, נו, מה קורה? ואף אחד לא מוצא עצה. פתאום הגיע איזה בחור צעיר, יצא מהרכב שלו, הוציא אולר, סכין. והגיע לארבעת הצמיגים, ודקר צמיד ראשון, צמיד שני, את הצמיג מאחורה, מקדימה, ואז כל האוויר ירד, ואז היה אפשר לגרור את המסעית. אומר מוסר השכל, לפעמים בן אדם, הוא תקוע בחיים, לא הולך לו עם אשתו, כל הזמן הוא רב איתה, לא הולך לו עם הילדים, לא הולך לו בסביבה, בחברה, אף אחד לא סובל אותו. אומר, למה? אומר פשוט, אולי אתה יותר מדי מנופח. תוריד קצת את האוויר, תוריד קצת את האף, תוריד ותראה איך כל החיים זורמים, איך הכל הולך. וזה למעשה המסר מהפרשה שלנו, שמשה רבנו זכה להיות מנהיגם של ישראל, לא קם נביא כמשה. בזכות מה? בזכות הענווה. אנחנו זוכים בהידברות, בזכות הדברי מוסר, הדברי תורה שפה שומעים, בעזרת השם להנהיג את הענווה בכל בית, בכל מקום, שיהיה בעזרת השם שלום בית אצל כל אחד, אהבה ואחווה במשפחה. ושוב, התוכנית הזאת בהחלט גם גורמת לאנשים עונג שבת אמיתי. יישר כוח הרב מרדכי, יישר כוח, אני תמיד אומר לבית הגדול, אז ההידברות על כל מה שהם עושים למען עם ישראל. זהו, אנחנו שמענו המון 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 דברים, אנחנו דיברנו על התלונות, אנחנו דיברנו על ממלכת כהנים, על מקשרת, שמענו שירים נהדרים, אני רוצה לעשות איזשהו מין איזון כזה, ולסיים בשבחם של עם ישראל. כי אנחנו דיברנו פה על תלונות, אבל... על שבח של עם ישראל. הפרשה שלנו מבקשים אלו שלא יכלו להקריב את קורבן הפסח. הזדמנות שנייה, ביקשו את ההזדמנות של הקרבת הקורבן וקיבלו את זה בפסח שני, ככה זה נקרא יהודה לדייר, הילולת רבי מאיר בעל הנס. והרצון שלהם היה כל כך גדול ואמיתי לקיים את המצווה הזאת לכבוד השם יתברך. המוסר הזה, המסר הזה של מצוות פסח שני הוא פשוט. לא משנה עד כמה אנחנו טועים בדרך, עד כמה הלכנו רחוק, כמה אנחנו מרגישים טמאים ולא רצויים אולי, אולי אטומים, תמיד אפשר לתקן. תמיד יש הזדמנות שנייה לתקן את המצב שאנחנו נמצאים בו. תמיד אפשר להתקרב אל השם יתברך, והשם יתברך מקבל אותנו, ואף פעם לא מאוחר מדי. אני רוצה להודות לרב אליהו אסוס, לטל סמל, ציון גולן, הרב מרדכי לוי, הרב אייל ישראל שטרנליב, ללהקה המדהימה שלנו, יוסי יוסף, משה דמיגיאן וחובב הלל. אני רוצה להודות לפיצוחי הטיב, לבטל קייקס, על כל ההוגות הנהדרות, על כל האיתור הנהדר הזה, והכל לכבוד השם יתברך ולכבוד השבת הקדושה. והכי חשוב, אתם ותמר. תמר שצופה בנו וכל אלה שצופים בנו, אתם מחזקים אותנו מאוד כל שבוע ושבוע עם כל המיילים, המסרים, המסרונים. תודה רבה לכם, אנחנו נמשיך להיות יחד גם בעזרת השם בשבוע הבא, פרשת שלח לך. עד אז אני רוצה לבקש ממך ציון, שיר לכבוד הצופים שלנו, שיר לכבוד שבת. באהבה, אם ישמרה שבת, אתה יחד איתי. יאללה. צריכתי אז להזכיר שבערב שבת דבר חשוב מאוד, שאני מלמד את הילדים, את הנכדים, את השישי, והם קמים לתורה למחרת, שזה דבר... לכבוד, כי יש מרא שבת.
הזה, כשאני שר אותו בהופעות, אני ממש מרגיש שאני מתפלל לקדוש ברוך הוא. זה שיר תפילה אמיתי, שור ממעון קודשך מהרה, חסדך אלוהים עוררה, הצל לנפשי ועזורה, כי היא ענייה סוערה. בת שלום. בת שלום.